נמאס לך להתחבא מאחורי פוסטים משעממים? רוצה להיות ויראלי ברשתות החברתיות, אבל לא בא לך להופיע מול מצלמה? יש לי בשבילך פתרון מטורף שישנה את כל המשחק. הכירו את השירות החדשני שלנו. אנחנו יוצרים עבורכם סרטונים ויראליים עם דמות אמיתית שתדבר במקומכם. למה זה כל כך גאוני? אתם לא צריכים להופיע בעצמכם. הסרטונים שלכם יהיו מקצועיים ומושקי תשומת לב. תקבלו נראות מטורפת ברשתות החברתיות. בלי רובוטים, בלי קרינות משעממת. אבל זה לא הכל. כי אם תפנו אלינו עכשיו, תקבלו סרטון ויראלי ראשון לגמרי במתנה. הלקוחות שלנו כבר מטורפים על זה. וואו, כמה זמן חיכיתי למישהו שידבר במקומי ולא עוד רובוט משעמם. אל תישארו מאחור. אל תיתנו לפחד ממצלמה לעצור אתכם מלהיות ויראליים. לחצו על הקישור למטה עכשיו והתחילו להיות ויראליים. בלי להופיע בעצמכם. זה הזמן שלכם לבלוט. תשאירו פרטים בקישור למטה ונחזור אליכם.